המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. הערב בתוכנית, מערכת היחסים בנגיד בנק ישראל לראש הממשלה הולכת ומסתבכת. מי ייפרד ממי ראשון ואיך זה ישפיע על המשק הישראלי. ועדת השרים ליוקר המחיה החלה השבוע בעבודתה, בינתיים ללא שר האוצר או שר הכלכלה. ננסה להבין מה הצעדים הראשונים שרוצה לקדם בוועדה בנימין נתניהו. עוד בתוכנית, צוברת תאוצה, הצעה להוריד מע"מ על חלק ממוצרי המזון, באוצר מתנגדים בתוקף. נדבר גם על מחדל החשמל בסופ"ש האחרון שהגיע השבוע לדיון בכנסת. שר התקשורת, הדוקטור שלמה קרעי, הוא הציג את החזון שלו לרגולציה על גופי שידור. נחגוג פה את הקמתה של עוד שדולה בכנסת, הפעם השדולה לקידום ההשכלה הגבוהה בישראל, וגם פייבוקס במהלך, אולי מהלך שובר שוויון מול הבנקים, על הריבית שאנחנו יכולים לקבל במקרה הזה, על הכסף שלנו בעובר ושב. ילוו אותי הערב במדד, חבר הכנסת לשעבר, רועי פולקמן, יושב ראש הפורום לתחרות פיננסים, ערב טוב. ערב מצוין. ואיתי זילבר, עיתונאי כלכלי בגלי צהל, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. המדד, ערוץ כנסת, הנה, אנחנו מתחילים. בחודשים האחרונים, בעקבות השינויים שהוצאו בנוגע למערכת המשפט והאירועים שנלוו אליהם, חלה ירידה בוודאות הכלכלית של ישראל, כפי שזו נתפסת על ידי השווקים. ברגע שהוודאות מתעררת, אזי גם ודאות עשיית העסקים מתעררת. שוב, שלום וערב טוב לכם. נאומו של נגיד בנק ישראל בשבוע שעבר, בכנס אלי הורוביץ של המכון הישראלי לדמוקרטיה, דרדר עוד יותר את מערכת היחסים בינו לראש הממשלה. פרופסור אמיר ירון, כמו ששמעתם, לא שמר כלום במחסנית. קשר בין החקיקה המשפטית למשבר הכלכלי, בין הפיחות בשקל והתנהלות הממשלה. חבר הכנסת לשעבר, רועי פולקמן, שוב שלום, ערב טוב. אמיר ירון יהיה נגיד של קדנציה אחת. כן, ככה זה נראה. אני אגיד, קודם כל, אנחנו רוצים אנשי מקצוע שאומרים את מה שהם חושבים מקצועית, ולא פוליטיקאים. הם לא צריכים להגיד, לייצג אג'נדה פוליטית. הם צריכים לייצג מקצועית. אני לא מכיר כלכלנים משום צד, ולא משנה מה עמדותיך הפוליטיות, שלא חושבים שיש הקשר בין החלשותו של השקל והאווירה הכללית בנושא השקעות בישראל וכו' וכו', אלא שיח המשפטי. ולכן יש קשר, יודע את זה ראש הממשלה, הוא מבין בכלכלה, ולכן אומר, נגיד את האמת. בין זה לבין המדיניות הכללית שלו, והאם הוא ביצע את כל מה שהממשלה חושבת שצריך לבצע, אני מניח שימונה מישהו חדש, חושב שהוא עשה בסך הכל עבודה, כנגיד, בהרבה דברים טובה. אני אגיד, בנק ישראל עדיין בקדנציה הזאת היה מאוד שמרן, והנושאים שאני מתעסק בהם לא מהתחרות פיננסית, בנק ישראל עשה כמה מהלכים, המעבר בקליק בין בנקים שקודם, הסיפור של חוק נתוני אשראי, מאגר נתוני אשראי שעוזר לתחרות, הרבה דברים אחרים קודמו באופן חלקי. איתי זילבר, גלי צהל. אמיר ירון הוא מינוי של בנימין נתניהו, הביא אותו מארצות הברית אחרי יותר מ-20 שנה, שם הוא חקר ובעיקר היה דמות משמעותית בעולם האקדמי. מתי זה קורה שמערכת היחסים שם הולכת ומתפיידת, ומה תהיה השפעה לכלכלה הישראלית שגם ככה נמצאת באי-וודאות גדולה? תראה, נתניהו בעצם מראה לנו פעם נוספת שהוא אולי יודע להביא אנשי מקצוע טובים, אבל הוא גם מצפה שהם יהיו צייתנים. וזה לא דבר שעובד, לא בקדנציה הזאת, זה לא קרה גם בקדנציות הקודמות. אני מזכיר פרופסור קרנית פלוג, שהייתה נחשבה למועמדת מעולה להיות נגידה, לא קיבלה את המינוי, כמעט לא קיבלה את המינוי, בגלל שנתניהו לא רצה, זה קרה ברגע האחרון, וגם היא לא קיבלה את הערכה, למרות שכולם העריכו אותה מאוד כנגידה. נתניהו אכן יודע למנות אנשי מקצוע טובים, אבל הם פשוט לא מיישרים קו עם כל דבר. וזה דבר שנתניהו, אנחנו מכירים את זה גם בפוליטיקה, אבל זה קורה גם באנשי מקצוע, וזה חמור. מאוד. למה? כי אנחנו יודעים שדווקא עכשיו, עם כל הסערה הכלכלית העולמית, והסערה הכלכלית המקומית שלנו סביב החוקים המשפטיים, המשק הישראלי צריך יציבות. רק היום ה-OECD, הכלכלנים של ה-OECD, פרסמו שהם מוטרדים מהשלכות המהפכה המשפטית על הכלכלה הישראלית, ונותנות תחזית ליציבות של הכלכלה. ישראל צריכה יציבות דווקא עכשיו בסביבת ריבית מטורללת, המשקיעים צריכים לדעת, אנחנו כצרכנים צריכים לדעת שאנחנו בידיים טובות או בידיים לפחות יציבות, שהן
מייצבות את המשק הזה, וכשנתניהו, כך אנחנו מבינים, לא מתכוון להאריך את הכהונה הזאת של... נגיד שזה נגיד. מין כזה משחק קצת שמזכיר קומדיות רומנטיות. כן, יש חיזור, יש חיזור. מי אומר נכון. למי אני אוהב ראשון? נתניהו אבל... צריך להציע או לא להציע? אמיר ירון צריך להסכים להיעתר, או לא להסכים? ובסוף המינוי בכלל הוא מנשיא המדינה. בדיוק, נשיא המדינה, ואגב, זה נובע מחוק בנק ישראל, שאמור לתת לנגיד את העצמאות המלאה, לנגיד ולבנק. לכן, כשאנחנו מדברים מדי פעם, היה דיבור על לפטר את הנגיד, זה אין דבר כזה. זה הנשיא צריך לפטר את הנגיד, והוא יכול לעשות את זה רק ב... יש שלושה סעיפים בחוק שמאפשרים את זה, זה לא דבר שהוא ריאלי. כשאנחנו מדברים על הערכת כהונה, אז יש פה מין טנגו כזה, נתניהו מצד אחד לא רוצה להראות שבגללו אמיר ירון לא נשאר, אמיר ירון מצידו לא רוצה לא לקבל את הערכה, מישהו שם יצטרך באמת להפסיד בצ'יקן הזה, כנראה שזה יהיה הנגיד שיגיד, אני כאילו לא מעוניין בכלל, ואז נתניהו יגיד, טוב, הוא לא מעוניין, אני לא מציע. רק הערה אחת, לדינמיקה של האירוע הזה, היא קריטית לאת מי אתה מביא. ואכן מי עומד בראש בנק מרכזי של מדינה, היכולת להביא אנשים בעלי שיעור קומה בינלאומי גדול, היא ברורה שאם אתה מגיע למקום שבו אתה מרגיש שאתה מגיע לוועדה בכנסת ומתחסים אליך כאחרון הפוליטיקאי... למה אנחנו משחקים בתיאוריה? נגיד פרופסור אבי שמחון. באיזה הקשר? נגיד בנק ישראל הבא. אז שוב פעם, אז אני לא רוצה לפגוע בכבודו של אף אחד. אני לא חושב שהוא, א', איש רציני מאוד, עושה עבודה ואני מאחל לו הרבה הצלחה. אני לא יודע אם הוא הפיגורה הבינלאומית בעלת אותה מעמד של יעקב פרנקל, בסדר? עכשיו, ישראל לאורך שנים נהנתה מדמויות בעלות שיעור קומה, בעלות הערכה בינלאומית מאוד מאוד גבוהה. זה נכס לכלכלה הישראלית, שיש לנו טלנטים ברמה הזאת שמתאימים. אני חושב ש... וראש הממשלה יודע את הדברים רגע, האלה. רגע, אבל אם אנחנו מדברים על סוגיות בינלאומיות, תראו, בחודשיים האחרונים היינו סביב תחזיות דירוג האשראי של ישראל, של הסוכנויות הגדולות. אם באמת אמיר ירון הולך, וכולם ידעו למה הוא הולך, על רקע אותה ביקורת ששמענו פה בתחילת האייטם, איך זה ישפיע? לא, אז אני אומר, הוא יכול לסיים קדנציה ולהתחלף, וזה בסדר. אני לא חושב שזה דרמה, זכותו של ראש הממשלה, של הממשלה להחליף. אני רק אומר, זה מאוד משנה איך מתייחסים ואיך זה נראה. אם בסוף גם זה, כמו מקומות אחרים במערכות הציבוריות, נתפס שהיום ההסתכלות על פקידות מקצועית היא רק מהזווית של אם היא יסמנית של הממשלה, אנשים רציניים, בסוף אנשים כאלה מרוויחים יותר מנגיד בנק ישראל, מרוויחים בחוץ יותר, הם המעמד הציבורי שלהם, והם לא צריכים לבוא לכנסת שיצעקו עליהם. סטנלי פישרים של העולם, היה פה פרנקלים של העולם. הגדולה, ראש הממשלה יודע בוודאי שהגדולה של הכלכלה הישראלית ברשות החברות, אי אפשר שכולם להגיד להם, כולם זה דיון על מי תומך בקואליציה, מי לא תומך בקואליציה. בסוף ראשי החברות הגדולות, והבנק המרכזי, ואנשים בכירים בכלכלה, הם לא יסמנים של הממשלה הזאת. זה בדיוק, אם הזכרת את פרופסור אבי שמחון, שהוא פרופסור מכובד, ובאמת יש לו רב זכויות, וגם איש ציבור, עובד הרבה שנים עם ראש הממשלה. כן, וגם עשה פריימריז בליכוד. בדיוק, אבל בסוף, גם עם המינוי הזה הכי ראוי בעולם, הוא יסריח מריח כן. פוליטי, הוא יסריח מריח אבל פוליטי. אבל זה דבר רע עכשיו איתי, אנחנו הרי שמענו כן, בחודשים כן, האחרונים, כן, אתה רוצה שסוכנות הדיוק כמה אותו? וכמה פוליטיקאים בכירים שמים את אמיר ירון על הצלב בכוונת. שמענו את אלי כהן, שר החוץ, מתבטא על הריבית, שמענו את יושב ראש ועדת כספים, גפני מתבטא נגדו, גם את דוד ביטן, גם אחרים, גם את השר אקוניס, זה אולי חלק מקמפיין. לא, אבל זה בדיוק העניין. אתה ואני וכולנו לא רוצים שנגיד בנק ישראל יתקפל כשצועקים עליו בכנסת, או ששר בממשלה, בכיר ככל שיהיה, אפילו ראש הממשלה, נוזף בו ולא מרוצה ממנו. כי הוא צריך להיות בעל שיעור קומה עם רזומה מקצועי כזה, שהוא עומד מאחורי הדברים שלו, גם אם זה לא נוח לפוליטיקאים, כי לפוליטיקאים מה לעשות? לא נעים לדעות. יש גם שיקולים לא 100% ענייניים תמיד. במדינה מתקדמת, אנשים בכירים, בין אם זה מפכ"ל משטרה, ובין אם זה נגיד בנק מרכזי, ובין אם זה רמטכ"ל, הם נבחרים כי הם מצוינים. בדיוק. עם הקריטריון, אני יצא לי לראות מכמה מדינות איך דברים עובדים, עם הקריטריון לבחור מי יהיה הרמטכ"ל הבא של צה"ל, זה אם הוא שייך למפלגה הנכונה, אז גם צה"ל יהיה לך להידרדר. אנחנו רק נגיד ולכן... שהזיכרון ההיסטורי שלנו הוא כזה שאנחנו זוכרים שרמטכ"לים פה מונו, בשנים הראשונות בדיוק בגלל חד משמעית, אבל ישראל, אנחנו בוודאי, אני בוודאי לא רוצה להתגאות באיך מינו ראשי אוניברסיטאות פה בשנות ה-50 וכולי. זה בוודאי לא הייתה סגולה. מדינה בהקמה, אתה נותן לה להגיד 20 שנה ראשונות, או לחילופין, אם אתה מדינה באפריקה או בדרום אמריקה. במדינה מתקדמת, ככה לא עוברים גל של נוסטלגיה. יכול להיות, אבל זה בוודאי לא יהיה בריא למדינת ישראל למנות ככה אנשים בכירים. טוב, אנחנו לעניין הבא. המחירים בישראל גבוהים באופן משמעותי במוצרים דומים או במוצרים זהים לעומת רוב המדינות המפותחות.
אין שום הצדקה אובייקטיבית לפערים הללו. יש כאן שכבות גיאולוגיות של מונופולים גלויים ונסתרים וכל מיני חסמים לתחרות. ובנוסף, אני מתרשם שלאחרונה היבואנים, היצרנים והמפיצים פשוט איבדו את הבלמים. איבדו את הבלמים. לראשונה התכנסה השבוע ועדה למלחמה ביוקר המחיה, בינתיים ללא שר אוצר וללא שר כלכלה, אבל חברי הוועדה שתרחו ובאו שמעו סקירה כלכלית מבחירי האוצר. היוזמה הראשונה, צמצום משמעותי של פירוט זונתי ותקנות משרד הבריאות בסימון מוצרים, איתי זילבר, טוב, נהיה בוטים. מה נאמר? זאת ועדה או ועדת קישוט, זאת אומרת, זו ועדה שישית. בתריסר השנים האחרונות שעוסקת בעניין הזה ממש, במה היא תהיה שונה מקודמותיה? אז א', היא לא תהיה שונה, ב', אתה ספרת 6 ועדות, אבל כבר עכשיו יש 3 ועדות שונות, היא גם ועדת שרים לכלכלה וחברה, ויש גם ועדה מקצועית, אז זו ועדת על בראשות ראש הממשלה, כמו שאפשר לראות, ואמרת, שר האוצר לא טרח להגיע, מה לדיוק דיווחה, שזה רק בגלל שהיה שם, זו הייתה ישיבה של השלמת פערים, והוא כבר מעודכן, אז עדיין, בשביל הנראות, ראוי לפחות ששר האוצר יטרח להראות את פניו בישיבה הזאת. הוא שלח דמות אחרת, הוא שלח את ראש הממשלה. כן, וזה נראה לי שראש הממשלה פשוט קצת עושה לו, אתה יודע, הולך לו על הראש, כמו שנהוג לומר. הוועדה הזאת, בצר לי, לא תעשה שום דבר. גם שמענו פה דברים של ראש הממשלה, מדבר איתנו על שינוי בתוויות של הערכים התזונתיים והסימון. אתה יודע, אומרים שהמדבקות האדומות מייקרות את המוצרים. ממש מרכז המסה של יוקר המחיה בישראל. יודע מה, נגיד שכן, זה לא, אבל נגיד שכן. רק להזכיר, ממשלת נתניהו היא זו שהכילה את המדבקות האדומות. בעצם נתניהו אומר, זה אני וליצמן שהיה שר הבריאות, אנחנו אחראים לחלק מהדבר הזה. זה שטויות במיץ. הסימונים האלה חשובים כדי שאנחנו נדע מה אנחנו צורכים. זה חשוב בעיקר לשכבות החלשות, שידעו איפה יש אוכל לא טוב. אבל אתה יודע, אל מול כמה נקרא לזה חסמים המרכזיים וחוסר התחרותיות. לא, זה שטויות. והריכוזיות זה באמת שטויות. זה כלום, זה שום דבר. רוי פולקמן, אתה לא זר לוועדות, ואתה לא זר לרפורמות, וגם אתם ניסיתם בקדנציה שלכם בכולנו לקדם לא מעט דברים. מה אנחנו רואים פה בוועדה? קודם כל, השנה הראשונה שלי בכנסת הייתה הרפורמה במכון התקנים, ומאז עשו עוד 3 רפורמות במכון התקנים. תכף פתחנו חלק מזה. עד שאולי יום אחד יסגרו את מכון התקנים. כן, אחד אני אגיד, אכן, זה מלחמה ארוכה. והניתוח הכללי שראש הממשלה אמר, הוא כמובן נכון, בעיית התחרותיות היא בעיה בישראל. יש לנו, אנחנו מדינה ריכוזית, והדבר הזה משליך על יוקר מחיה באופן ישיר. יש נקודות שלא הזכרנו אותם כאן. הנושא הכי מרכזי ביוקר המחיה זה מחירי השכירות, למשל, אצל הרבה מאוד משפחות, וזה בוודאי לא בעולם הזה, זה לא ייפטר אל סימונים בתגיות. אני אגיד רק משהו, שני הערה פוליטית. אבל רגע, אני פותח שני הסוגריים, כשאתה שומע אותו, את מר כלכלה, שר האוצר מ-2003, מדבר על זה שרשתות איבדו את הבלמים, והמגזר העסקי איבד את הבלמים, אתה מגרד בראש ואתה שואל, רגע, בנימין נתניהו או נעמה לזימי? תראה, אני אגיד, הוא צודק במובן הזה. זה שתחרות, המושג של תחרות, הוא כן הדיון על המגזר העסקי. ובמקומות שבהם יש ריכוזיות, אם אני אגיד שאני אכנס לסופר, ומי ששולט לצורך העניין במדפים... סתיל לכם בריכוזיות ותפתח תחרות. אני מסכים, אבל אני עדיין אגיד, שוב, גם אם לכאורה אני רואה הרבה מותגים, אבל כל המותגים האלה... בדיוק קראתי על זה מאמר אמריקאי שהראה איך משנות ה-70 עד היום חלה קונסולידציה מטורפת בשוק המזון האמריקאי, והייתה שם קפיצה דרמטית שכל ההסבר שלה היה שינוי בחוקי ההגבלים, שיצר מצב שנגיד וולמרט היום שולטים בלמעלה מ-30% במדינה ענקית, שתמיד היה המון המון רשתות אזוריות קטנות, היום אין. וזה יצא קפיצה נוראית ביוקר המחיה. אני רק אגיד משהו פוליטי. שני תרגילים פוליטיים שאני שם פה רק שידעו. אחד, שנים, מסיבה כזאת או אחרת, ראש הממשלה נתניהו, יש לו שר אוצר לא מהמפלגה שלו. דבר שלכשעצמו מייצר, ותמיד... כן, נחריג איזה קדנציה קצרה של ישראל כץ שם. סבבה. וזה מייצר דינמיקה... יש את מי להאשים. בדיוק. אחד. וזה תמיד קורה וכו'. ושתיים, כלכלה, וזה כולם יודעים, היא הרבה מאוד אמון. הרבה מאוד שותפות וציפיות. ואחד הדברים שלצערי אני אומר, הממשלה הזאת כרגע, ויש הרבה דברים, הרבה אנשים שאני מעריך בממשלה,
מה שהיא מייצרת זה אווירת מלחמה של כולם בכולם. הממשלה בפקידות, רגע. הממשלה באזרחים. אבל אני משתמש, אני משתמש בז'רגון של נתניהו. הרי הוא אמר, אני נכנס לאירוע בכל מה שקשור לרפורמה המשפטית. האם הוא נכנס לאירוע הזה? עכשיו, נתניהו, תפיסותיו הכלכליות ידועות, אמונותיו, וגם היכולת שלו לכפות את דעתו על שרי הממשלה שלו. השאלה אם עצם זה שהוא יושב שם בראש השולחן, זה דבר שמעורר דאגה. שלא נאמר חרדה בקרב מישהו במגזר העסקי שאומר בונה יכול להיות שזה ישתגע. אז אני רוצה קודם כל לערער את הקונספציה. נתניהו שאנחנו מכירים השתנה בשנים האחרונות. אנחנו רואים מהלכים שגם הממשלה הזאת בחוק ההסדרים ובתקציב הנוכחי עשתה, שנתניהו של לפני כמה שנים, בטח שנתניהו ששר האוצר 2003 לא היה עושה בחיים, החל מוואוצ'רים לרכישות מזון של דרי וכדומה. הלסת שלי עוד לא התרוממה מהרצפה, מהסרטון בקמפיין שהוא מבטיח חינוך חינם 0-3. נכון, בסדר, ראינו הרבה סרטונים, עזוב, זה לא יקרה. הרי הדבר הזה לא יקרה, ואני מזכיר שהוא עמד באחד הסניפים של רמי לוי, לפי דעתי, עם ניר ברקת ורמי לוי עצמו, ואמר, אנחנו נחתוך את המחירים יותר. אגב, לשם ניר ברקת הגיע, לישיבה לא. בסדר, כי זה פחות, מצולם פחות טוב, ונתניהו גונב את הפוקוס, אז אני לא יודע מה תירוצים של ניר ברקת לא לדרוך במקום הזה, בכל זאת, רק שר הכלכלה, לא גורם רלוונטי. נתניהו נכנס לאירוע כאילו, זה בשביל המצלמות, בשביל מה שראינו, זה לא באמת, כלומר, אנחנו לא רואים איזה פעולה. אגב, אם הוא היה רוצה להיכנס לאירוע, הוא היה עושה את זה בחוק ההסדרים, שעבר רק לפני 5 דקות. כי כשרוצים להעביר דברים, וכל מי שבמערכת הפוליטית מכיר את זה טוב מאוד, ורואי היה בתוך הביצה הזאת במשך שנים, מעבירים את זה בחוק ההסדרים. עובדה שלא עשו, ולכן כנראה, הבטוחות הבחירות האלה שהליכוד לא כל כך מעניינות אף אחד. טוב. אנחנו נשארים ביוקר המחיה, אבל עוברים לעניין הבא. בתחילת שבוע הבא אנחנו נגיש הצעת חוק על השוואת המע"מ במזון ל-OECD, לעשות אותו דיפרנציאלי עד 8%. זה דבר ראשון. דבר שני, נגיש הצעת חוק בנושא הבנקים. אנחנו לא יכולים לקבוע את הריבית. בסדר, הבנו את העניין הזה, אנחנו לא יכולים לקבוע, אבל אנחנו כן יכולים לטפל בדרך עקיפה. כשדוד ביטן מדבר על דרך עקיפה, זה תמיד מעורר קצת חשש. 70 חברי כנסת כבר חתמו על הצעת החוק של יושב ראש ועדת הכלכלה, לפי השיעור המע"מ על מוצרי מזון בסיסיים יושווה לנהוג במדינות ה-OECD, יעמוד על עד 8%. אחוזים בלבד, באוצר וברשות המיסים חוששים מהתנופה שמקבל את היוזמה ומהעלויות הברורות, אבל גם מהמשמעויות הנסתרות. רועי פולקמן, זה פתרון? אז רגע, אחד אני אגיד, ישבתי בהסדרים גם אצל דוד ביטן, אני אגיד, אני מה חושב שהוא יביא שינוי, ואני אגיד למה. אחד הוא בולדוזר, שתיים הוא פרגמטיסט, הוא יודע, הוא שם דברים, הוא יודע להיות, לעשות פוליטיקה. הוא גם מפעיל שם לחץ בשבועות האחרונים. ואני חייב לומר, והוא גם לא יסמן של הממשלה. אני אומר, תמיד הוא היה, אני עבדתי איתו שנתיים כיור קואליציה, הוא עשה עבודה מעולה. ולכן אני אומר, אם יש משהו שאני חושב שיכול לקדם את הטיפול ביוקר המחיה, יהיה ועדת הכלכלה בראשותו. עכשיו, אני אגיד לשני חלקים שהוא אמר, אתה אמרת מה עושה על הבנקים, תכף אני אגיד על זה מילה. לגבי המע"מ, תראו, אני אומר מהזווית טיפה ככלכלן. יש בעיה עם הורדת מע"מ, יש הורדת על מע"מ דיפרנציאלי. אחד, גמישות המחיר, כלומר אנחנו יודעים שכנראה הרבה מזה לא יתגלגל לאזרח, יש פה ספק האם הרבה מזה יתגלגל לאזרח. שתיים, זה פוטנציאל להרבה מאוד העלמות מס עם מע"מים דיפרנציאליים, יש פה הרבה מאוד פוטנציאל לתכנוני מס וכו'. ולכן אני אגיד, זה טיפה סמלי, אני חושב שבסוף הוא יביא בזכות זה דברים אחרים. אני חושב שאפשר להביא בזכות זה דברים אחרים, וזו שיטה... מניח אקדח על השולחן. נכון, ואני חושב שיש מה לעשות לא מעט דברים בנושא יוקר המחיה, כולל בנושא מחירי מזון, כולל בכל מיני הסדרים עם כל מיני חקלאות וכו'. אפשר לעשות את זה, והוא יודע לעשות פוליטיקה. משפט על הבנקים, סליחה איתה, משפט אחד על הבנקים, כן, הוא שם גם כאן מהלך דרמטי, שאני חושב ששנים אנחנו אומרים אותו, לאפשר פקדונות. בגופים שהם אינם בנקים. נגיע לזה. אז אני אומר, דוד ביטן עושה מהלכים רציניים. איתי, רועי פולקמן הזכיר את עניין החקלאות. זו טענה קבועה של הלובי החקלאי שאומרת, תקשיבו, החלב פה הוא כזה יקר, הלחם, הביצים, תדעו לכם שזה בגלל המע"מ, כי באירופה המע"מ הוא הרבה יותר נמוך על המוצרי מזון האלו. יש פה,
מעבר לחור, כן, בהכנסות המדינה, שגם עליו עוד צריך לדבר, אבל איך אתה מצליח בכלל לעשות את זה? במיוחד במוצרים שיש בהם, אתה יודע, ריבוי מרכיבים. לא, אני חושב שאתה צריך לדבר על המוצר הסופי. כלומר, אנחנו לא מדברים על מוצרים מורכבים מדי. אנחנו מדברים על חלב, על לחם וכדומה. עכשיו, בסוף... אתה יודע, גם בלחם יש כמה. יש כמה מרכיבים, בוודאי. אז חלק המאמי יש 8%. בוודאי, אני חושב, תראה, תמיד מזכירים, וגם נתניהו אומר את זה כל הזמן, וגם סמוטריץ', אפרופו תקנים, מה שטוב לאירופה טוב גם לנו. אוקיי? אז אני לא יודע מה איתכם, אני הייתי באירופה בשנה האחרונה רק פעמיים לצערי, ושם אתה נכנס לסופר, ויש לך מע"מ שונה על מוצרים שונים. על מוצרים מסוימים אתה משלם ככה, ועל מוצרים אחרים אתה משלם אחרת. אני באמת לא רואה שום סיבה שלא נצליח לפתור את העניין הזה. זאת טענה קבועה של רשות המיסים שאומרת שיש כוח למע"מ אחיד. אתה יודע, זה הרבה יותר פשוט, ואין כל מיני התחכמויות, וגם אין כל מיני... אז אני אגיד שהכי פשוט בלי מע"מ. לא צריך לחשב, בוא נבטל את המע"מ. אם זה הטיעון של פשטות, אז פשטות. אני מזכיר גם למאזינים, על ירקות ופירות במדינת ישראל אין מע"מ, והמחירים מטורפים. נכון, זה סוגיה שהיא באמת שערורייה, המחירים של הפירות והירקות. אבל אתה יודע, אני חושב, למה אנחנו מוכרחים להטיל מע"מ על תחליפי חלב לתינוקות, למשל, בגובה של 17%? מה יקרה אם נחיל מע"מ של 10%? שאגב, זה נהוג בבריטניה. המחיר יישאר, אז אני חושב שבסופו של דבר המחיר כן ירד. כן, חלק המחיר כן. תראה, זה לא עדכון מע"מ שאתה עושה עבר מ-17 ל-18 או מ-18 ל-17, ואז זה זניח. כשאתה חותך בחצי או ב-80% את המע"מ, הציבור ידרוש לראות את זה ברמה כזו או אחרת. אז נכון שלא הכל יתגלגל לכיס שלנו, אבל אין ספק שהמחירים שוב, למוצרי יסוד חשובים שיש בכל בית, חלב, לחם, פסטות, דברים בסיסיים שאנחנו יכולים, שאנחנו צורכים כולנו, כי צריך לזכור, האנשים שנפגעים הכי הרבה מהמע"מ הם החלשים, כי הם והעשירים משלמים את אותו שיעור. עכשיו אמרת מילה על הבור של הכנסות המדינה, וגם מזה כמובן מוטרדים במשרד האוצר, אז ראוי להזכיר להם שאחוז מע"מ היום בישראל שווה משהו כמו 5 מיליארד שקלים, ורק בתקציב האחרון הצליחו למצוא באורח פלא 14 מיליארד שקלים תקציבים קואליציוניים. יכול להיות שאפשר להפחית קצת שם, ולהעביר יותר למע"מ. כן, לא, פשוט המיסים ודאי יסכימו לך שאפשר להפחית. לא, הם ירצו גם להפחית את הכספים הקואליציוניים וגם להשאיר את המע"מ. אני אומר, זה צריך לבוא ביחד. יש לזה התכנות פוליטית. להוריד את המע"מ. א', בממשלה הנוכחית יש התכנות להכל. אני חושב שככל שתהיה מצוקה להראות עשייה, אפשר לעשות כל מיני מהלכים, גם אם הם קצרי מועד, שיהיו דרמטיים. ולכן, זה לא יפתיע אותי, כבר כלום לא יפתיע אותי פוליטית. אני אגיד, אין מע"מ על פירות וירקות, ועדיין, אני אומר לכם, זה אירוע שאני ממש מתחרפן ממנו, המחירים הם מטורפים. שילמתי השבוע יותר מ-40 שקלים לקילו ענבים. זה אירוע, באמת, מדינת ישראל, אתה יודע, תמיד אומר ענבים, סאברס, כל מיני דברים שאתה אומר, זה ישראלי, אתה לא יכול לקנות היום, זה פירות יוקרה. זה אירוע הזיה, ולכן אני אומר, זה בוודאי לא ייגמר במע"מ. אני שוב אומר, אני חושב שהנחישות, וצודק יו"ר הוועדה, שהוא שם אמירה דרמטית שמלחיצה את האוצר, צריך למצוא פתרונות לאירוע הזה. הוא עושה יותר פוליטיקה מכלכלה. גם פוליטיקה, ואולי גם לא סוף העולם. נראה, אני קצת פחות חושב שאולי מיידית זה יתגלגל, נחכה שנה, שנתיים, ופתאום מישהו יעשה כאן נייר בממ"מ, ויגידו, שמע, מתוך הורדה של 10% במע"מ, 80% נשארו אצל היצרנים. אפרופו תקופת כולנו, ואפרופו כחלון במשרד האוצר, אנחנו זוכרים צמצום של מכסים וכדומה, לא הרגשנו את זה בחנויות. לא, לא מדויק, יש דברים ואז אמרו לנו, זה הפערי מתח. לא, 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 יש לא מעט דברים, בביגוד היה את זה, ובהנהלה היה את זה. יש לא מעט תחומים שהם פתוחים, והורדת מכסים היה את זה, נדמה לי, אז עם חמאה. היו כל מיני תחומים. לא הייתה חמאה. נכון, לתקופה. אבל אני אגיד... עשו לנו הנחה, הייתה הנחה, לא היה מוצר. החמאה המפוקחת, יש תקופות שפשוט אין אותה גם היום. נכון. והחמאה המעובדת, שהיא יקרה פי 2 ו-3, לפעמים יש אותה במקרר. מכובדיי, אנחנו חייבים לעבור לעניין הבא, שהוא מאוד דומה לעניין הקודם, אבל הוא נוגע בסוגיה מעט שונה. הנה. הבנק מרדים לכם את הכסף? הגיע הזמן להתעורר. פיקדון פייבוקס, בריבית הגבוהה ביותר. הצטרפו עכשיו באפליקציה. אפליקציית פייבוקס, היא הודיעה השבוע שתעניק ריבית שנתית של 3% בקירוב על יתרת כספים של הלקוחות עד
תקרה של 20,000 שקלים בשנה. הריבית, הריבית שנתית, התקרה 20,000 שקלים. הריבית נצברת יומית, תשולה מדי חודש, ללקוחות כל הבנקים. אנחנו רוצים להבין אם יש פה ניחוח של מהלך שובר שוויון. רואי פולקמן, אתה עוסק בזה הרבה. כן, אז אני אגיד ככה, אני יור של פורום שהוא בעצם המקבילה של איגוד הבנקים לשוק החוץ בנקאי. אז אחד, אני אגיד, אני מברך את פייבוקס, זה טוב, הם בנקאים. כי בסוף זה בנק דיסקונט. אז קודם כל, זה לא שובר את מעגל הריכוזיות הבנקאית בישראל. לא, אבל שבנק דיסקונט על ראש, על העובר ושאר. אחלה, רק אני אומר, זה הם עדיין מייצגים פה בנק. מצוין. קרה אירוע בוועדה של אוהד טל, לא טריוויאלי בכלל, בחוק ההסדרים האחרון, שבו עבר חוק ייזום תשלומים, מכונה בהגה המקצועית חוק ה-PSD, ושם כן הוגדר על אפשרות לתת ריבית על כסף שישב בארנקים אלקטרונים. אני חושב, ועכשיו אומר יו"ר ועדת הכלכלה, אני גם רוצה לראות אפשרות לגופים חוץ-בנקאים לקבל פיקדונות, שזה כולל חברות האשראי המופרדות, ואולי גם גופי פינטק. זה אירוע גדול. אני חושב שכן צריך לפצח את האירוע, שבו בישראל יש או את הבנק עם רגולציה מטורפת, שרק לא מותר לקבל פיקדונות ולתת אשראי ולתת ריבית על פיקדונות, פה, לכאורה, זה חצי פריצה דרך, כי בסוף פייבוקס הם כן בנק. לא, אבל אתה יודע, אנחנו... אבל זה התחלה. איתי זילבר. כן. פייבוקס עושה פה מהלך, ואפשר לדון, ואפשר גם להגיד, זה לא כסף גדול, וזה רק 3%, וזה רק... גם יש עוד כוכבות קטנות, כמו בכפוף להוצאת כרטיס האשראי שלנו. אתה צריך לבוא להיות לקוח שלנו, וכל הדברים האלה. מהלך שיווקי בעיקרו, לא משהו. אבל אתה יודע, אנחנו אנשים צמאים במדבר, ואנחנו רוצים להריח תחרות. ראינו את זה קצת ב-One Zero, בבנק הדיגיטלי החדש, בכל מה שקשור לפיקדונות. גם לא רעידת אדמה, אבל בהחלט שיפור. האם אנחנו, אתה יודע, עקב בצד אגודל, גם עם פיקוח על הבנקים אולטרה שמרני של בנק ישראל, רואים פה משהו? אני חושב שאנחנו מתחילים לראות משהו. גם הזכרת את One Zero, גם המהלך הזה של פייבוקס, יש עוד כל מיני מהלכים שקורים, בין היתר גם דברים שקרו, המעבר בקליק וכדומה מחשבון בין הבנקים, זה מגביר תחרות. אנחנו כן מתחילים לראות, אבל צריך להגיד את האמת, זה מעט מדי, אני לא אגיד מאוחר מדי, כי אנחנו פה להרבה שנים, אבל זה בהחלט מעט מדי, גם במקרה הזה של פייבוקס, הבית תמיד מנצח, כי למה הם עושים את זה? הם נוח להם שיש כסף, הם גם נותנים הלוואות עכשיו. כלומר, זה מהלך משלים, זה לא קורה בחלל ריק, זה לא שפייבוקס אומרים, אנחנו כן, אבל אלה שנים של אחרי קורונה של הבנקים לא הייתה בעיית נזילות, זאת אומרת, הם לא בדיוק רודפים אחרי לקוחות, חוץ מפייבוקס שבאמת רוצה להיכנס לתחום. נכון, אבל גם פה אני לא בטוח שזה לרדוף אחרי לקוחות, כלומר, זה 3%, כש-One Zero נותנים כבר עכשיו 4 או 4.5% שנתי, וגם הבנקים האחרים כבר מיישרים קו עם כבר יותר מ3%. אז מה, זה יותר גיל שיווקי? ההבדל הוא, וזה, אנחנו שלמים על זה בריבית, זה הנזילות. פה, בפייבוקס, הכסף נזיל תמיד, ואם אני רוצה לקבל את הריביות הגבוהות, גם ב-One Zero וגם במקומות האחרים, אז אני צריך לסגור לשנה, ויש כאלה שזה לא מתאים להם. זה נחמד, it's nice to have, אני לא בטוח שזו רעידת אדמה שאנחנו מחכים לה, אבל אולי בדרך. קודם כל בוא נגיד הערב ברכות למפקח הבנקים החדש, נכון? מונה דני חכששווילי, שוותיק בבנק ישראל, מונה להחליף את יאיר אבידן כמפקח על הבנקים. אני אגיד, המערכת בבנק ישראל עם כל המקצועיות שלה היא מאוד מאוד שמרנית. והאירוע הגדול צריך לקרות בזה שיהיו עוד שחקנים. אני למשל לא מעט שואל את עצמי, איך יכול להיות שאנחנו אומת חדשנות, אבל כמות הפינטק הישראלי שנותנת שירותים, אני אותי מעניין הצרכן והעסקים הקטנים. זה המהלך שאני, בפורום שאני עומד בראשו. ומעט מאוד גופים נמצאים במגרש הזה. מעט מאוד גופים. למה? כי עדיין הרגולציה היא כזאת, מהלוואות מוניטריות והלוואות של בנק ישראל ופקדונות. הם עוד פוסט-טראומטי ממניות הבנקים של 83, ואולי אחרי זה גם מהבנק למסחר. זאת אומרת, מה? אנחנו מכירים בזה שמערכת בנקאית מטבעה היא שמרנית, אבל פה יש מידה מסוימת של הגזמה. זה שאלה נפלאה. אתה יודע מה קורה באמריקה? באמריקה הגדירו מודלים שונים של רגולציה. יש בנק זעיר, שהוא יכול להיות בנק שכונתי, עם סניף אחד שמגלגל, יש לו 1,000 לקוחות. מכיר כאלה בבני ברק. אוקיי, לא יודע עם איזה רישיון מתן שירותים פיננסיים, אבל זה נדבר אחר כך. בארצות הברית יש בנקים זעירים, שיש להם רגולציה אפסית, יש בנקים בינוניים ויש בנקים גדולים. בארץ אין, יש רק גדול. ויש אגודות אשראי. ודורשים את אותה רגולציה. אז אמרנו לבנק ישראל, אתה רוצה, תאפשר פקדונות, אבל תגדיר מנגנון שמאפשר לגופים אחרים, שהם לא בנקים בהגדרה, במודל של מה שאפשר לתת לפועלים או לאומי. זה שינוי בתפיסה. השמרנות כן. הזאת ליוותה את ישראל הרבה פעמים טוב, אבל היא גם מנעה תחרות, והתחרות הזאת עולה לנו, היעדר תחרות עולה הרבה כסף. טוב, אנחנו רוצים דווקא באווירת המיזוג, שאנחנו כל כך נהנים ממנה, לעבור לאירועי סוף השבוע האחרון.
יש מצב שיש יישובים דתיים, שזה לא נמצא במסמך בכלל, שהם ממילא היו מנותקים, שעות אגב, לא שעה, שעות, ואם הם לא מקבלים חשמל רגע לפני כניסת השבת, הם נתקעים 25 שעות נוספות, כן, אני לקחתי את האחריות וקיבלתי החלטה ואני גאה בה. ציפינו שההפעלה של התחנות כוח של חכי, כולם יפעלו לצערנו תוך כדי האירוע, נפלו תחנות של חברת חשמל, אז קודם כל נשים דברים על דיוקם. מבקש להניע את יחידת רוטנברג מספר אחת, האם עלולות להיות לזה השלכות על הסינכרון בגז? זהו טקסט המייל הנעלם שנשלח בסוף השבוע האחרון מחברת נוגה לחברת החשמל. הקצר בתקשורת הוא גרם למאות אלפי ישראלים ואנחנו בתוכם לשבת בחושך ובחום במשך לא מעט שעות. מה הסיפור הזה אומר על משק החשמל שלנו? והאם החלטת המנכ״ל לתעדף גם יישובים דתיים ושכונות דתיות לפני השבת היא סבירה? איתי זילבר, פתאום נחשף פה משהו, אתה תופס את הראש. קודם כל, מה זה אומר על, על משק החשמל שלנו? זה אומר את מה שאנחנו כנראה ידענו, שגם משק החשמל... שקישון לא טעה. מנועל כמו פיצוצייה כושלת בישראל. האור מתווכח עם האור, ואז מאשים את הממשלה הקודמת. הלוואי היו נוגע, מתנהלים זה, כמו פיצוצייה. זה יכול להיות. יש פיצוציות בתל אביב שמתנהלות יהיה טוב, זה אנחנו יודעים, מרוויחים יפה. תראה, חייבים להגיד משהו על הסיפור הזה של, של השבת, ושל שפיגלר, מלכה לחברת החשמל. אנחנו, עיקר הציבור פגש אותו בביטוח לאומי, סביב הקורונה, עשה שם עבודה נהדרת וקיבל את תשבוכות. המהלך הזה של ההחלטה, של תיעדוף, של יישובים שונים על סמך רמת הדתיות שלהם, היא שערוריה שלא יכולה לעבור בשקט. לפי דעתי, הדבר הזה, מתישהו יגיע גם לבגץ, פשוט כבר עובדים על זה כל מיני גופים של, של חברה, חברה אזרחית. זה לא צריך להיות שיקול של חברת החשמל, כמה אני שומר שבת וכמה אני לא שומר שבת, כי אני לצורך העניין לא שומר שבת, אז בעצם מבחינת חברת חשמל, אני עכשיו אזרח, אני לקוח סוג ב', כי אני, ההפסקת חשמל תפסה אותי, לא נעים להגיד, בבריכה, בקאנטרי, אחר הצהריים, וכולנו סולקנו, כי כשאין חשמל, אז גם אין בריכה. כלומר, זה לא החלטה שלו להגיד, לא, אלה לפני שבת ואלה אחרי יכול שבת. יכול להיות שהוא מתבלבל, יכול להיות שזה שיקול דעת של מנכ״ל ביטוח לאומי, ולא של אין, מנכ״ל אין, חברת חשמל. אין בעיה, אז ראוי שיביט על תלוש השכר שלו, מופיע, ב, מופיע עליו לוגו של חברת חשמל ולא של ביטוח לאומי, אבל צריך עוד לומר, גם שמענו את הדברים שלו, הוא לא מתנצל, הוא חושב שזו הייתה החלטה נכונה, והוא היה עושה אותה פעם נוספת. הוא לא מוכן לקבל עטפות בעניין הזה. נראה לי שפה הוא פספס בענק, והדבר הזה ממש רחוק מלהסתיים. רועי פולקמן, נשים רגע את עניין השבת בצד. דווקא, אתה יודע, המייל שלא הגיע. תשמע, זה קודם כל סיפור עיתונאי מרתק. כן. אני אגיד, זה קצת מזכיר את המחקרים, את התחקירים אחרי מלחמת יום כיפור וועדות חקירה, יגידו, אמן, איפה נפל הידיעה המודיעין, והאם הופעלו האמצעים המיוחדים. אני אגיד, זה אירוע. גם נגיד שאירוע מזג האוויר הזה לא הגיע בהפתעה, יש אירועים שמגיעים... הופתענו, היה קונספציה שהמזג האוויר ישופר. אבל אני אגיד, אני רוצה... איפה אלי זהיר שצריך? בדיוק, אני רוצה להגן אבל כאן על האירוע. וגם קצת לקחת טיפה קרדיט. אני הייתי חבר הקואליציה כשהעברנו את הרפורמה הגדולה וההיסטורית, אז כחלון היה שר אוצר, הוא דחף את זה מאוד, שי בעבד כמנכ״ל האוצר, וזו הייתה עבודה מאוד קשה, והרפורמה הזאת עברה. והרפורמה הזאת כן הובילה לתחרות, שבו הופרד הייצור מההולכה, הוקמה חברה ששאול גולדשטיין עומד בראשה, חברת נוגה, חברת ניהול משק החשמל, בכוונה, במנותק מחברת חשמל, כדי לייצר תחרות. ולכן אני אגיד, קודם כל, משק החשמל במובן הזה של הייצור... אגב, ישראל קצר האנרגיה, הוא ישים את הממשלה הקודמת. אני רק רוצה... אחלה שישים, אבל הרפורמה... לא, הוא ישים את זה בהחלטה של הממשלה של בנט על אישור את שתי תחנות כוח חדשות. זה משהו אחר. אבל אני אגיד, קודם כל, עצם המבנה החדש של משק החשמל הוא נכון. הוא חלק מייצור תחרות שבו לא... הכל נכון, אבל שאנשים יקראו מייל. אז עכשיו, נכון. אבל אני כאן אגיד רק, אז קודם כל ברור שזה מחדל וצריך להסתכל על זה. אבל אני נתתי קודם קרדיט על הקמת המדינה, זה קרדיט של הקמה, זה דבר חדש, המודל הזה של תחרות במשק החשמל הוא חדש, אני אגיד, יש לנו בעיות דרמטיות במשק ההולכה, כלומר, אנחנו לא יודעים להוליך חשמל, בעיקר בייצור סולארי, מצד לצד זה חסם אדיר. כן, גם האנרגיות המתחדשות לא בדיוק הופיעו בסוף השבוע האחרון. נכון, טוב, היה אובך וכו', אבל אני אגיד, זה חמור, אבל אני אומר, יש כאן רפורמה, הרפורמה הזאת היא טובה לצרכן, היא טובה למשק החשמל הישראלי, אני כן נותן לה קרדיט, היה פה אירוע, צריך לתקן אותו, נותן להם הזדמנות לתקן.
טוב, אפרים קישון לא טעה בהרבה. רק הקדים בכמה עשורים. אנחנו לעניין הבא. נכון שאני סוגר את הרשות השנייה בחוק הזה ואת מועצת הכבלים והלוויין ומקים גוף רזה מאוד שלא יתעסק בתוכן, שיתעסק בנושאים בכיוון השוק לפתיחתו ולריבוי דעות, אבל גם עד שהחוק יעבור בעזרת השם בכנס החורף בשנה הבאה, אני כבר נצפה לראות כמה שינויים במדיניות של הרשות השנייה, ואנחנו גם בזה נטפל. בשבוע אחד, שר התקשורת, הדוקטור שלמה קרעי מהליכוד, הספיק לא מעט, הוא כינה את שר האוצר אליטיסט מנותק, הוא רוצה לפטר את מנכ״ל הדואר בזמן תהליך הפרטה, וגם הגיע לוועדת הכלכלה לזכור את פעילות משרדו, כאשר במוקד הדיון הכוונה להפסיק את הזכות של תאגיד השידור הציבורי לשדר פרסומות, וצמצום משמעותי של הרגולציה על גופי השידור המפוקחים. רועי פולקמן, רק אני ברעיונות עם שלמה קרעי כבר שמעתי שתי הבטחות שלו לעשות את הדבר הזה ממש, כולל הבטחה אחת לסגור את המועצות, את מועצות השידור ביולי. עכשיו הוא אומר בכנס החורף, לגופו של עניין, האם שר התקשורת צודק? כי זה דומה מאוד לדברים שאתם הצעתם. אני רוצה להגיד משהו על סדר. שלא נאמר, אתה הצעת. אני מכבד את שר התקשורת, הוא מדבר על ריבוי דעות והקשבה וכו', ותחרות. אני עמדתי בראש ועדה, שמינה אותי שר התקשורת הקודם. המכונה ועדת פולקמן. המכונה ועדת פולקמן, ועדה להסדרת שוק השידורים. החוק שעליו מדבר שר התקשורת נוסח בעקבות ההמלצות הוועדה, כמובן מה שקראו לו ברית המועצות, אותו סגירה של רשות השנייה ומועצת הכבלים והלוויין ובניית רגולציה, הכל נמצא בהמלצות הוועדה וברור. אני חושב, א', אני אגיד בפשטות, שר התקשורת לא ביקש לשבת איתי. ואני חושב שהתהליכים גם בשוק שאני שומע הם חלקיים מאוד. אני אגיד, לצד הצורך לייצר עבודה מקצועית, יש ניסיון, ופה חבל לי, של שר התקשורת להפוך את הכל לצביעה פוליטית. כלומר, אני לא בא כי צריך, כי זה נכון, בלי קשר כרגע. לא, אנחנו מכירים את עמדותיו של שלמה קרעי, גם כשהוא היה חבר כנסת. אבל רואי, תקשיב, מה שאני אומר פה... הוא דיבר על צמצום רגולציה. אחלה, לגיטימי, אבל רגולציה... הוא גם רצה לסגור את התאגיד ולסגור את גלי צהל, הכל. אני חושב שתשמע, כולל אני המלצתי על מס ליצירה ישראלית על נטפליקס. אני לא ראיתי את הנוסח החדש, אני בעד רוב מה שהוא אמר, רק מה? ברגע שזה עוד פעם נצבע, שכשהוא אומר ריבוי דעות, זה ריבוי דעות בצד שלו, והאווירה שהוא משייך לתהליך הזה, היא לא אווירה של צריך לעשות הסדרה שהיא טובה לכולם. אני רואה בחלק מהערוצים אויבים שלי, ככה הוא מתבטא. התאגיד הוא לא גוף חשוב מאוד בשוק התקשורת הישראלי, בא לא שר התקשורת, צריך לעשות תיקונים, הכל לגיטימי בעיניי, כשר תקשורת. הוא לא בא לשרת את כולם, הוא בא להגיד, אני שר תקשורת של מחנה פוליטי. לא, הוא אומר, אני בא לתקן. עוד פעם, בתור מחנה פוליטי. עכשיו, אני אגיד כמה זה חמור. אם אנחנו עכשיו נתחיל לנהל כל שוק, אני עכשיו יהיה אחרי, אני שר אוצר, אני אגיד, אני עושה תיקון פוליטי למחנה שלי. אני שר תקשורת, אני לא בא לתקן את שוק התקשורת. אני בא להפוך אותו לכזה שמייצג את המחנה שלי. זה שיח ציבורי מקצועי חמור. אני חושב שהוא יתקל באינסוף קשיים, ואני חושב שזו טעות, ואני מעריך אותו איש חכם. אני חושב שהדרך הנכונה היא להגיד, יש תיקונים, והם נכונים לכולם, ולא כי כן. ערוץ אחד, והוא אמר את זה, לא רק תאגיד, כל הערוצים למעשה, למעט ערוץ אחד שהוא מאוד אוהב, הם אויבים שלו, הם שופרות, הם הנה, זה גישה רעה ומסוכנת. אז הנה גוף תקשורת אחד שהוא פחות אוהב, את גלי צהל, גילוי נאות. אני מגלי צהל, שלום, נעים מאוד. אימו כבר לקחת לכם את התדר ולסגור אתכם, ובכלל יש הרבה דיבורים. נשים רגע. נשים את זה בצד. אני רק אגיד בהערת אגב, שאני בגלי צהל בפאוזות שונות כבר 20 שנה, חודש הבא. כמה הם סגרו אתכם? 10 פעמים, וגם עברנו מלא בניינים, ואנחנו זה, ואני עכשיו יושב בגלי צהל באותו חדר שבו ישבתי כחייל, אז בסדר, בואו שירגו כולם. כן. תראה, שלמה קרעי, חלק מהדברים, הזכרתי את זה גם בשאלה לרועי פולקמן, הוא מדבר עליהם הרבה שנים. הוא מדבר על זה שזה לא הגיוני, שגם גלי צהל וגם התאגיד לוקחים נתח פרסום מהשוק הפרטי. הוא מדבר על זה שלא צריך רגולציה תוכן. נזכיר, פקודת הרשות השנייה, זה באמת טקסט ארכאי מאוד, אני מכיר אותה היטב.
אבל אולי כמו רואי פולק, מה שפולקמן אומר, אתה יודע, הכל צבוע פוליטיקה. אי אפשר כבר לנתק שום דבר. אנשים לא מאמינים לך, אפרופו סוגיות אמון, נכון. אנשים לא מאמינים שאתה בא לתקן. כשהשר קרעי אומר, אני לא מתכוון לעסוק בתוכן, הוא שוכח רק כמה דברים שאנחנו, מה לעשות, מספיק זקנים כדי לזכור, כבר, בכל זאת כבר בני חצי שנה. האיש, רק לפני שנייה, כתב מכתב למועצת תאגיד השידור הציבורי על כך, על איך על אופן הסיקור שהתאגיד את חוקי המהפכה המשפטית, ונזף בהם על אופי הסיקור. הוא אמר, ישב באולפן, לפי דעתי של חדשות 12, ואמר, אחרי התיקונים שאני אעשה, לא יהיה מקום לתוכנית כמו אופירה וברקו, שהיא מאוד מאוד ביקורתית כלפי הממשלה, וגם כלפיו באופן אישי. כלומר, הטענה הזאת של אני לא בא לעסוק בתוכן, אז יכול להיות שהוא לא יעשה אולי טעויות שאחרים עשו, קשר לאורך ראשי של גוף תקשורת כזה או אחר, אבל בסופו של דבר, כשאתה מאיים על התאגיד, שאנחנו נסורך פרסומות. זה שר תקשורת מאוד שונה, אתה יודע, יועז זנדל לא יצטרך להגיד שום מילה חוץ מאשר סיבים, סיבים, סיבים. את קרי, סוגיות טלקום לא מעניינות בכלל, הוא חזק מאוד על נושא של... הציניקנים יגידו שיועז בא לעבוד ולטפל בסוגיה שאגב הייתה בעייתית וזניק אותה, וקרי בא מפוזיציה ורוצה כותרות. ורגע, ודיברנו יוקר מחיה, בדיוק אמרת את זה, עם כל הכבוד סיבים, זה חלק משיפור תשתיות, שיפור שירות לציבור, הוזלת עלויות סטרימינג, ועוד ועוד ועוד. ולכן בסוף אתה צריך לייצג את הציבור. אני שומע על ברית המועצות הזו, אולי עשור, אולי יותר, אנחנו שומעים על רגולציה תוכן, שהיא בכלל לא רלוונטית, על גופי שידור פרטיים, שמאשרים אצל פקידים לוחות שידור, עד מתי הדבר הזה יימשך? שכולם אומרים, צריך לסיים עם זה. אין מחלוקת בינינו שצריך לעשות את הרפורמה. אני שוב אומר, אני עמדתי בראש ועדה שהמליצה את כל מה שהוא אמר, להקטין את הרגולציית התוכן, הכל, הכל מוסכם, אבל... אחד, אמרנו את זה, אמון, אתה לא יכול להגיד להיות שר תקשורת, שברור שכל ערוצי התקשורת הם אויבים שלך, למעט גוף אחד שהוא המייצג שלך, זה בוודאי לא רציני. שתיים, זה שאנחנו כן מדברים על יצירה ישראלית, ואני חייב לומר את זה כאן, כי אחד הדברים שהיה לי חשוב לדבר עליהם בוועדה שלי, זה שעם כל היעדי רגולציה, אנחנו מדינה מיוחדת, ואני לא רוצה שהילדים שלי... יצריכו רק תוכן לועזי בנטפליקס, כי לא יהיה אף גוף שיעשה תוכן ישראלי. אחד הדברים שתאגיד השידור עושה באופן מופלא... יצרוך תוכן ישראלי בנטפליקס, יש את זה גם. מעט מאוד, ודרך אגב לא מעט גדל, בין השאר בגלל האיום מאז הוועדה שלי. וגם התוכן הישראלי בנטפליקס הוא ייבוא של דברים שקרו, גם בתאגיד וגם בגופים הרגילים, זה לא הפקה של נטפליקס. ולכן התפקיד גם של התאגיד וגם גופי שידור אחרים מבורכים בישראל, הפלטפורמות השונות שיש פה, הם לדאוג שתהיה פה תרבות ישראלית ותהיה פה תחקיר, המון דברים שאנחנו יודעים שהם כישלי שוק במדינה קטנה, ואין מה לעשות, צריך גם לומר את זה, זו תוכנית כלכלית. ולכן, הצעה היחידה שלי, קרעי איש מוכשר וחכם, אני מאחל לו הצלחה. אני רק אגיד, אחד, לא כל דבר זה מלחמה פוליטית. אתה אומר אליך לא הרימו טלפון. ברמה המקצועית, כמי שעמד בראש הוועדה, וגם יש לי קצת הבנה בתחום, לא, וזהו, זה גם אומר משהו. אנחנו ברשותכם לעניין הבא. אני קודם כל רוצה לברך באמת גם את כל מי שעסק בעניין בנושא של הסכם השכר לחברי הסגל, ובעצם סיום, זה כאילו לכבוד השדולה סגרו את השביתה, אז אולי נפתח שדולה. אני מצטער שלא קבענו שדולה קודם, אני צריך להקדים את זה בשבוע. אני מבקש תקבעו למחר שדולה על ארגון המורים, ואולי משהו, גם זה אולי יעזור. הוציאו את השמפניות. השבוע הושקע השדולה למען ההשכלה הגבוהה בכנסת, שר החינוך הגיע מרוצה מאוד מההסכם שנחתם עם הסגל הבכיר באוניברסיטאות, שיקבל תוספת שכר של יותר מ10% לאחר שהשבית את הלימודים במשך כמה שבועות, ברקע הטענות של קיש עצמו, שר החינוך, על סתימת פיות באקדמיה והאימות החריף שלו עם ועד ראשי האוניברסיטאות. רועי פולקמן, אתה חבר המועצה להשכלה גבוהה, תעדכן אותנו רגע פה בתוכנית הערב, יש בכלל עכשיו מועצה להשכלה גבוהה בישראל? לא, בוודאי שיש. זה נכון שהיא לא התכנסה השבוע, היא אמורה להתכנס פעם בחודש, היא לא התכנסה, כרגע אין סגן יושב ראש ממונה, זה תהליך שאני לא יודע. נגיד, יושב ראש המל"ג הוא השר. בחוק הוא השר. יואב קיש, והוא אומר, אם אתם לא תמנו את מי שאני רוצה לסגן, לא משחקי. אני לא רוצה לפרש. אין כדור. אני לא רוצה לפרש, אני חושב שבהחלט אני תמכתי בזכותו של השר למנות, ואני חושב שהוא גם הציע מועמד ראוי, אבל אני כן אגיד גם כאן, ואני מאחל לו הצלחה, זה עוד מוקדם מדי, אני חושב שאני מאחל לשר החינוך הצלחה, מערכת ההשכלה הגבוהה דורשת הרבה מאוד השקעה כדי להשאיר כאן את המצוינות האקדמית של ישראל איפה שאנחנו נמצאים, וזה עתיד הכלכלה הישראלית וכולי. גם פה שני הסנט הקטנים שלי לשר החינוך, זה שגם מערכת ההשכלה הגבוהה אסור שתהפוך להיות
האוניברסיטאות מול הממשלה. אבל זה מה שזה. אז אני, אז אני אומר, אז אני אומר שוב. שהוא מוציא בשבוע שעבר מסכים, לברה, לבד, ראשי האוניברסיטאות. ולכן ההצעה שלי, אני אומר, אני מבין, ועדיין, יש גם פה פחד, ואני אומר, גם הוא מוגזם, אני אומר, ראיתי את זה בניסיון מינוי של סיורה לפני חודש, שבו מצד אחד אמרתי לראשי האוניברסיטאות, אמרתי, תראו חברים, אי אפשר שכל דבר יהפוך להיות לבבואה של, של המאבק המשפטי, המחאה הציבורית, לא כל דבר, לגיטימי ששר חינוך בא, רוצה למנות סיור וכו' וכו', לגיטימי בעיניי, ולכן אני אומר לשני הצדדים, זו טעות, אבל קודם כל זה אחריות הממשלה, אבל גם על ורה. אבל בינתיים אין מלאג. יכול להיות, אוקיי. אולי בחודש הבא. לא יודע. נמתין. אני חושב שיהיה, אני חושב ששר החינוך הוא גם איש פרגמטי וענייני, והוא גם אמר לי כמה פעמים, ואמר למל"ג, אנחנו הולכים, אני מחויב לאחריות ולעצמאות האקדמית. אגב, הודיעו לכם את הסיבה לביטול? לא, הודיעו שכרגע אין ישיבה. אבל אני אגיד עוד פעם, אני שוב בא ואומר, אנחנו בתקופה שכל דבר הוא רק, פעם אמרו הכל שפיט, רואי? עכשיו הכל פוליטיקה. עכשיו הכל פוליטי. עכשיו גם, כמו שאמרנו קודם, גם משק החשמל, גם תקשורת, גם השכלה, אם כל דבר יהיה רק עניין פוליטי מחנאי, אוי ואבוי לנו, כי גם מערכת ההשכלה גבוהה תקרוס, ומשם הדרך למטה מהירה. טוב, איתי זילבר, קודם כל אנחנו מפרגנים לך, קיבלת העלאה בשכר, אתה ראש מסלול עיתונאות באוניברסיטת תל אביב. אגב, את המספרים לא הכרתי, ידעתי שנגמרה השביתה כי קיבלתי מייל, עוד לא עודכנתי בהסכם השכר החדש, אבל כן, לא יודע. קנה לך משהו יפה. קנה לך מתנות יפות. בוא נגיד, מיליונר גם מזה לא נהיה. אז כן, הוקמה שדולה חדשה להשכלה גבוהה, אבל מערכת היחסים האחורה מאוד בתחילת הקדנציה בין יואב קיש לראשי האוניברסיטאות, אי אפשר להסתיר את זה. יש פה הרבה עניינים. דווקא סוגיות השכר זה פחות אולי העניין, אבל כל מה שקשור לרפורמה המשפטית ולטענות בימין הישראלי של סתימת פיות באקדמיה, של איך זה יכול להיות שכל האקדמיה התייצבה מול החקיקה המשפטית, מול הרפורמה, איך זה יכול להיות? ואנחנו מכירים את זה גם ממקומות אחרים בעולם. אז קודם כל, לא כל האקדמיה התייצבה. הסטודנטים שתקו לחלוטין בסוגיה הזאת. התחלו הסטודנטים בחרה באופן מודע, ואפילו בשלב מסוים מופגן לא לקחת צעד, חטפה על זה ביקורת. זה אפשר לדבר על זה לכאן ולכאן, אבל בסוף הסוגיה הזאת, הקלש, עוד פעם, בין הפוליטיקאים לאוניברסיטה, משרת פה עוד דבר. תמיד, אגב, בלי קשר לעניינים המשפטיים שאנחנו חווים בחודשים האחרונים, תמיד יש את המאבק הזה בין האליטה, מגדל השן, גם אם תרצה ישראל הראשונה, שנמצאת באוניברסיטאות, לבין הציבור כולו לכאורה, כן, זה רק מייצגיו שבכנסת, שמנסים לייצר איזשהו, שמע, זה גל פופוליסטי שנוח להתנגח באוניברסיטאות ובהשכלה הגבוהה. ראינו איך שמחה רוטמן מתקבל בקמפוס אוניברסיטת תל אביב. נעים זה לא היה. נכון, אבל זה לא היה אוניברסיטה, זה היה סטודנט. צריך לעשות הפרדה. אוניברסיטה זה אקוסיסטם. יש את האוניברסיטה ויש את הסטודנטים ויש את המרצים. זה לא גוף אחד. זה עצם זה שרוטמן הוזמן לאוניברסיטה, זה מעיד על כך שהאוניברסיטה מוכנה לשמוע. באו סטודנטים שמחו, יכול להיות שבאו גם מוחים מבחוץ, כי הפקולטות, הקמפוסים פתוחים לגמרי, זה דבר שקורה, וכדאי להזכיר לרוטמן, שהוא בעצמו אמר שזה חלק ממה שעובר לנבחרי ציבור בממשלה הקודמת, אז עכשיו זה במשמרת שלו. מילה אחרונה. כן, מילה על המושג פופוליזם, שאנחנו מדברים על פופוליזם, זה מתחיל בהתקפות על האליטות, אבל אקדמיה, כמו רבנים ראשיים ורבנים בכלל, יש מצוינות, והיא צריכה להיות סוג של אליטה. זה, לא כולם יהיו הפרופסורים המובילים ויפתחו את התרופות וכולי. מדינה צריכה אליטה אקדמית, ולכן חייבים להרגיע את הפוליטיזציה. היום הכל הפך לפוליטיזציה. מכובדיי, רועי פולקמן, איתי זילבר, תודה רבה לשניכם, תודה גם לכם. אנחנו מסכמים את המדד לשבוע זה, מזכירים לכם כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין עבורכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים רועי כץ או המדד בגוגל. עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא. ניפגש.